אין טעם להסתיר, כולם יודעים את מערכת היחסים המוזרה הזאת, כולם רואים, והגיע הזמן שנדבר עליה. אז מה בדיוק קורה שם ביניהם, בין ערד ניר לבין המציאות? הוא מסרב להכיר בה, היא מנסה לרמוז שככה היא ואין מה לעשות, אבל הוא בשלו. עד כדי כך שלפעמים יש נתק מוחלט ביניהם. ערד ניר בצד אחד והמציאות בצד השני. רוב החברים מהברנז'ה שיש להם תמיד מה לומר על כל דבר, רואים את זה ושותקים, עדיין מרגישים קצת לא נעים. בנסיבות אחרות באמת שלא היינו מתערבים, אלא שמערכת היחסים הזאת מתקיימת על המסך שלנו ורשתות החברתיות. ומדי פעם, כמו בסוף השבוע האחרון, היא מערבת לתוכה גם את חיילנו ואת שוטרנו. אז הנה, נתחיל עם זה. תכירו את המחבל קטיבה זהרן בן 17. אתמול הוא יצא מביתו אחרי שאלה צוואה לפייסבוק, שבה ביקש סליחה מהוריו בדרכו להיות שהיד. הוא הגיע לצומת תפוח עם סכין, סירב לעצור לפני עמדת הבידוק, ניסה לתקוף את אחד מלוחמי מג"ב שהיו שם, נורא ונהרג וזכה למודעה הזו שניפק לכבודו חמאס. מציאות של טרור לא אצל ערד ניר. הנה, שימו לב, נער בן 17 איים בסכין על לוחמי מג"ב, הם ירו בו למוות. לוחם מג"ב נפצע, מנטז ירי לעבר הנער שמת. צה"ל יהרוס את בית המשפחה, והוא חותם במשפט המפורסם שלו מסערה קודמת שעורר, אמא היא אמא היא אמא, ובכך העניק השוואה מקוממת למשפחות השכולות של נרצחי הטרור. לא מחבל, לא פיגוע, לא ניסה לרצוח, נער איים בסכין, והם ירו בו למוות. והרבה אמפתיה לאמא. זה היה סוף שבוע רצוף באירועי טרור, וכמה שעות אחרי הציוץ הזה, התייצב ערד ניר באולפן החדשות כדי לתת לנו מתובנותיו. וסוף השבוע הזה מלמד אותנו שאנחנו נמצאים בשיאו של עידן טרור החובבים. זה מה שמאפיין את כל האירועים האלה. כפי שאמרתי לך, הם לא עברו הכשרה. זה מדובר ברשימה שנוספים אליה הגיבורים רק אחרי שהם ביצעו את הפעולה, את אותה פעולת חובבים, והפרטים שלהם עצמם נחשפים על ידי רשויות החוק. אז שוב, מברצלונה, דרך פינלנד, סיביר ועד לצומת תפוח, מדובר בעידן טרור החובבים. טרור של חובבים, לא אידיאולוגיה רצחנית, לא מערך שלם של הסתה ושטיפת מוח, לא פרסום צבא כחלק מהכנה מפורטת של פיגועים. במונחים המקצועיים של ערד ניר, זה טרור של חובבים. החובבנים האלה היכו גם בספרד בסוף השבוע, פעמיים, חוליות של חובבים. הנה, תראו הבוקר את כותרות העיתונים אצלנו, המזימה של דאש לפוצץ את הסמל של ברצלונה, הם תכננו להפעיל מסעית תופת עמוסה בבלוני גז, התוכנית שהשתבשה, טבח המוני במרכז ברצלונה. אוקיי, דברי המעריך הלאומי שלנו, חובבנים, מברצלונה ועד צומת תפוח. זה הכל? לא. הנה מה שנחסך לצופנו שומרי המסורת בליל שבת באולפן שישי. בספרד יודעים להתמודד עם טרור. אני אולי אפתיע אותך שאומר לך שבין השנים 1970 ל-2010 נהרגו בספרד יותר מ-800 בני אדם ב-2005 פיגועי טרור שביצעה המחתרת הבאסקית. אבל המחתרת הבאסקית זה סיפור שמאחורינו, ובעשר השנים אבל רוב עובדה, הטרור רגע, הוא רגע, מוסלמי. אבל אני אחזיר למה שאמרת פה. אתה הולך ל-1970? העובדה היא שהספרדים והבאסקים הצליחו בסופו של דבר להסתדר ביניהם. והטרור הבאסקי פסק. אז אולי יש גם דרך להפסיק את הטרור פה. אז איך זה שלא למדנו כלום מהספרדים שיודעים להילחם בטרור? איך זה לא למדנו כלום מהספרדים והבסקים שהפסיקו את הטרור אחרי 10 שנים, ואנחנו תקועים עם הטרור שלנו כבר יותר מ-100 שנים? יש רגעים שאפילו המבוכה כבר לא מוצאת את המילים כדי לתאר מה היא מרגישה. ערד ניר מתעלם מההערה של דני קושמרו על השוני המהותי והטרור האסלאמי. אבל ערד ניר בשלו, פושעים נקודתיים וספציפיים. שמעתם נכון, פושעים נקודתיים וספציפיים שצריך להתמודד איתם. כמו הפושע הנקודתי שביצע את רצח בני משפחת סולומון בחלמיש. כמו הפושעים הנקודתיים שטבחו בבני משפחת פוגל במיטותיהם, ובעוד אלפי יהודים קורבנות פשיעה נקודתית וספציפית כמובן. הרטוריקה הזאת מלווה את ערד ניר בדיווחיו ובציוציו כבר במשך כמה שנים. פעם עוד היה אפשר לפרש אותה כעוד עמדה פוליטית קיצונית שמוגשת במסווה של פרשנות, אבל אירועי סוף השבוע האחרון מוכיחים שוב שזה כבר הרבה יותר מזה. ערד ניר נטש כבר מזמן את עמדת הפרשן, זה שתפקידו להעניק לצופיו את העומק וההקשר הנכון על אירועי היום, על המציאות, בדיוק אותה מציאות שערד ניר מסרב להכיר בה.